רוצים שיחזור לכם הכרטיסים. תראו, אפילו יש לי כאן 0. מה צריכים לעשות? זה כאילו לסוני או לאקסבוקס. אתם יוצאים, הולכים להגדרות. אוקיי, עכשיו אתם הולכים, יורדים, עד שאתם רואים סיסטם. אתם לוחצים, אתם יודעים למטה, ל-Date and Time. עכשיו אתם הולכים לכאן, ל-Date and Time, לוחצים, רשום לכם פה, set manually and setting, תלחצו על הראשון. עכשיו יש לכם את זה, אתם צריכים לשנות את התאריך פשוט, זה הכל. תשנו ל-2027, אתם עושים ככה, אוקיי. עכשיו, לא, כבר עשיתי שנייה. אני מחליף ל-2028, כי כבר עשיתי פעם אחת את זה. 2028. עכשיו נכנסים. Fortnite. שנייה. עושים ככה. Support and refund. טוב. ובום, יש לכם 3 כרטיסים.